הפתקים של צופים על מקום גן. שלום לך ירושלים, אלפי דורות חלמתי עלייך לראות לזכות באור פנייך. ירושלים, ירושלים, העיר עם פנייך נבנך, ירושלים, ירושלים, מחורבותייך יבנך. זה קצת הנושא שלנו על חורבה אחת מחורבות ירושלים. מחורבותייך יבנך. הקדוש ברוך הוא גיגל, זו סוגיה שבכל מקרה אנחנו לומדים היום, כי החלטנו להתעסק היום בהגדה. זו ההגדה הראשונה שנמצאת בפתחנו, הגדת החורבה. מירו קורו מתי את זה? בואו נשאיר את זה. עד מסגת הצופים אשתחה ולחפיים עד מסגת את המשמרות של הרקיע והמשמרות של הארץ
ואליהו הנביא, שנמצא פה, שהוא עם מרה, איזה מישהו שבא ככה, שעלה במרכבות אש השמיים, הלא מת וחוזר ומתגלה, גילו אליהו. יש פה כל מה שצריך להיות באגדה, שזה באמת דוגמה ללימוד אגדה. ומה שאין פה, הרבה זה ראשונים, רחונים, ודיונים, ופלפונים. אגב, האגדה הזאת מורכבת בשתי חלקים. החלק שלו זה החלק האותנטי של האגדה, הסיפור של רבי יוסי, ומיד בהמשך אליו סוגיית הגמרא. ואז היא מיד סוגיית הגמרא. תנו רבנן, יש שלושה דברים נכנסים למפולת, למה אמרת שלושה, אפשר להסתפק באחד, לכל החשבונאות, ממש כמו רק סוגיה קלאסית, על גבי האגדה. ודווקא היא עוד יותר מנכיחה קצת את הפער קצת שבין ההלכה לאגדה, ורצון לחבר ביניהם, וכרגע יותר להשתקע, להרהר, להתבונן במתודולוגיה או של דרכי האגדה, מכיוון שאין הרבה בכתובים על זה, קיבל את זה מאליה, יעקב, אז אנחנו מוזמנים לשמוע את הבת קול שמנהמת מתוך האגדה הזאת. באופן יותר אישי, כל אחד אנחנו לוקח אותו, הרבה שאלות, הרבה התבוננות, לחכות לבת קול שתפצח ותתיר קצת את הדבר. הכלים הם לא, זה קצת מתודולוגיה אחרת על איך לגשת להלכה להלכה קודם כל אתה נפגש, קורה, מה אמרו לפני, ואז מנתח את הדברים, מתוך זה יוצא איזו נקודה של פסיקת הלכה או תפיסת עולם או משהו פה. כל השאלות, תפילה, אגדה זה תפילה, זה תפילה. נכנסתי להתפלל. למה אתה נכנס לחורבן וזה, אבל בעצם אנחנו, זה תפילה לומדים. תפילה לומדים הרבה יותר מתוך אגדה מאשר הנחה. הפנייה אל ריבונו של עולם. רוצה להכיר מי שאמר בעיה עולם, רוצה את הקדוש ברוך הוא, רוצה להתגלות למד אגדה. אז זה בינה ויתד וקריאה ללימוד אגדה, כל הקונסטלציה שאני חושב. עכשיו אני רוצה לקרוא את האגדה בקריאה ראשונית, ואחר כך לקרוא אותה בצורה איטית ולשאול שאלות, או לא מעט שאלות שאפשר לשאול, חלקם יותר דקדוקים, חלקם הערות, חלקם ממש פשוטות. תמה אומר יוסי, פעם אחת אני מעלה בדרך, נעשתי לחורבה אחת מחורבות ירושלים, כולל בא אליהו וקורתו ושמר לי על הפתח. עד שסיימתי תפילתי, לאחר שסיימתי תפילתי, אמרתי שלום עליך רבי, אמרתי לו שלום עליך רבי ומורי. אמר לי, מפני מה, בני, נכנסת לחורבה. אמרתי לו, להתפלל. מה, אני צריך להתפלל אצל הקצרה, באותה שעה למדתי ממנו שלושה דברים. למדתי שאני נכנסים לחורבה, למדתי שאני מתפלל בדרך, ולמדתי שאני מתפלל בדרך, מתפלל אצל הקצרה. אמר לי, בני, מה קול שמעת בחורבה? אמרתי לו, שמעתי, בני, קול שמעת, שמעתי בת קול. הוא אמר לי, בני, בת קול שמנהמת כהונה, ואומר, קול, אני מתפלל, נזרפתי תחליף, שרפתי אותי. אמר לי, חייך וחיי ראשך, שעה זו בלבד, אלא בכל יום ביום שלוש פעמים, אומרת, לא זו בלבד, אלא בשעה שבו ישראל נכנסים לבתי כנסיות, בול בתי מדרשיות בונים יהי שמר הבא המבורך. הקדוש ברוך הוא מנענע ראשו ואומר, אשרי המלך שנכנסים את עוקבותו, מה לו לאב שגלה את בניו, ואומר להם לבנים שגלו מעל שולחן הקדוש. כאן מגיע אחר כך לסוגיה הנלווה, תנא רבנא פני מים נכנסים לחורבה, מהחשד, המפולת, המזיקים וההתחשבנות באיזה תנאים בכל זאת בהיעדותם, אם חורבה חדשה, אם אין את החשש של מזיקים, כי אם שניים, שניים כשרים, קיצור חשד משמעי. עכשיו אני מבקש לקרוא את זה באופן בהילוך איתי, להתבונן, יש עוד שאלות, לשים לב. בסוף יש פה מספר בגוף ראשון, רבי יוסי, מה חלפת? והסיפור שלו הוא לא תיעוד היסטורי למה שהיה, זה כמובן היה, אבל זה לא תיעוד, אלא יש פה בת קול, שנמצאת פה ורוצה להשמיע לנו איזשהו קול מתוך האגדה הזאת. של רבי יוסי, של אליהו, של בת קול, ירושלים, בתי כנסת, יש מלא. אז קודם כל נשאל את עצמנו מה ההקשר. ופה לא צריך לחפש לעומק, כי זה פשוט, יש פה הקשר מובהק, מובן מאליו. זה אותם מילים ממש. זה לא על יד ולא קרוב. זה אותו פזמון חוזר, אפשר להגיד, של שרפתי אוי להם לבנים, שבאמרתם החרבתי את ביתי ושרפתי את תחתי בגתי.
היא הנותנת, שזה איזשהו פער גדול שאנחנו צריך לראות. זה הקשר, וזה הקשר הניגודי במובן מסוים. כי המילים האלה תפוסות אצלנו, הקו תפוס. הוא, זה מילים של רקיע. מה שאנחנו עד היום פגשנו את המילים בארץ, זה יכול, התדרים האלה נמצאים בדמותם, או בסמליהם של החמור הנועל ושל הכלבים צועקים. אבל המילים האלה הם לא רק שמילים שליליות, גם בשמיים הם רוצים בכל זאת להיאחז באיזושהי צורה, למרות שמית תדמו צורה ואין לו צורות, אריה שואל. ופתאום אותם מילים, לא, תכף נראה את הדרך, הייתי מהלך בדרך, צריך ללכת כל הדרך הזאת, אבל אותם מילים גורעות אצלנו כנהמת יונה ומקום שתכף נראה שהוא אקס-טריטוריה. מה יונה עושה? מי שהגת האריה ברקיע, פתאום אותה מילים, לא אחרות, נמצאות בפיה של בת קול שיוצאת מנעמת יונה במקום חרב שאסור להיכנס אליו. מאיגרא רמא, ממשווה שמיים, אני יודע, פתאום אנחנו מגיעים למקום החרב, שתכף נתאים על הווטו וטאבו כזה. אז שוב, הוא מעשה לסתור כזה, או הפער עם ההקשר, שמביא לנו את ההקשר הניגודי. צריך לשים לב. ראינו, זה קשור, שמנו וי, אותם מילים. אותם מילים, אבל חוץ מאותם מילים, אותם מילים, אותה גברת, אבל היא אדרת אחרת לגמרי, שמעלה את כל החשק להיכנס לאבדה ולראות מאיפה נוצר הפער. הייתי מענך פעמים. בוא נספר, רבי יוסי, פעם אחת הייתי מעלה את הדרך, שניים שאנחנו מבינים רוקר, ונכנסתי לחורבה אחת מחורבות ירושלים. רבי יוסי, בן חלפתא, זאת אומרת, המדם של רבי עקיבא, זאת אומרת, של רבי עקיבא, הוא לא גר בסביבות ירושלים, הוא גר בציפורי, אנחנו יודעים, עכשיו הרחבנו את זה, כשתתתי להכין את האגדה, הייתי בעל הגרומר, אז שם למדנו שרבי יוסי שתק וגלה לציפורי, ושם פה בציפורי, גם אין לו כל כך מה לחפש בירושלים, כי ירושלים שלדעה את חרבה כולה. אולי צריך להתאמץ, למצוא חורבה מחורבות ירושלים, כי כל אימת שהיית מגיע לירושלים, היית חורר חורבות, והבטחה זבר פה לגליל, החלל יבני, החלל לגליל, גוש השפרם, בית שערים, סיפור. אבל רבי יוסי מהלך בדרך, וכנראה הוא לא נמצא בסביבת מקומו, בואו נשאר כרגע שהוא מהלך בדרך לירושלים, למרות שירושלים חרבה, וגם הביטוי הזה, פה זה לא שאלה, הוא מהלך בדרך. זו האגדה של סביעה היטב כאילו זה. אז יש פה איזה אולי מונח כזה של מהלך בדרך. לא רק הייתי הולך, נכנסתי לחורבה אחת מחורבות ירושלים. שוב, מי שקראנו כאן את האגדה פשוטה, אין פה איזה הכרח לפי פשט האגדה הרגיל של זה. בסוף המסר הנגלה הוא שלא נכנסים לחורבה להתפלל, ובכלל, אז בחורבה כי יש שם גם מפולת סכנה. אז זה שהוא נכנס לחורבות ירושלים, לכאורה לא כל כך תורם לנו לסיפור הדברים, כמו המסר הפשוט והגלוי שעולה מההמשך. לכן זה סתם לנו איזושהי הערה, לעין ובעל הסיפורים. להתבונן, בא אליהו עזבור אותו, ושמר לי על הפתח. עד שסיימתי תפילתי. שוב אנחנו במסג של הערות. שמר לי על הפתח, גם פה מי שהאוזניים שלו רגישות, יכול לשים לב שיש פה משהו, שמר לי על הפתח, שמור על הפתח, זה ביטוי כזה. אמר עוד משהו, כיוון שאין הרבה בכתובים, משנים, אחרונים, אני הסתכלתי קצת ברשת. אז גם ברשת אין הרבה שלמדו, התייחסו, קראו, שידרו על ההגדה הזאת, אבל דווקא באתר של הרב שטיינזלץ, יש שם הסוגיה האהובה, שאני מפגיש לפעמים כל מיני אנשים, אנשי תרבות כאלה ואחרים, עם סוגיות, נותן להם לפה סוגיות. פה השם שמי לי לא מוכר, היה תמר ירדני, סופרת ילדים. אמרתי, ניכנס לחוק, ניכנס, נשמע. וזה, שמענו, למה אתה בנמצא אז. אז אפילו חלק מהדיוקים אני לוקח ממנה, סופרת ילדים. כנראה לוקחת מהמבט הזה של ספרות תמימה קצת, היא גם נשמע שאישה מכירה, יודעת דבר, דור 11 בירושלים, לכן היא בחרה אולי סוגיה מקורבות ירושלים. דור אחרי דור 11 שנים, ירושלים ככה היא מעידה על עצמה, שלא לשום דרך אחרת
חוץ מאשר לפרור סוגיה שקשורה לירושלים ובניין לירושלים, זה כבר נקודה עצמית מאוד יפה, וגם לנו התגלגלה שאנחנו ממש ערב שבת של ירושלים עומדת בפתחנו. אז עד שסיימתי תפילתי, לאחר שסיימתי תפילתי אמרנו, את האמר לי כבר קראנו מקודם, ולכן זה מעלה אצלנו שאלה, זה שאלה, זה קושייה. אם אכן המסר שעולה, דברים, זה מה שלמדתי מהם, שאסור להיכנס לחורבה, וזה תפילה קצרה, עד כדי כך שאפילו אם התפילה היא תפילה קצרה, איזה אבינינו, אולי אפילו יותר מתפילה קצרה, כמו שכתוב בהמשך בפרה של פרשת העיבור, שאתה אפילו לא אומר את הברכות, אלא זה רק מראה עד כמה לא להיכנס לחורבה. אז למה אליהו זכור לא טוב שככה? הוא לא נקלע לשם, הוא מתזמן את עצמו. למה לא בא דקה לפני ומנע מרבי יוסי להפרוש עם יסבור? או מסכן תחמור המסר. ואם כבר הגיע באמצע, אז למה המתין לי, כאילו שמר שם, פעמיים כבר סיימתי תפילתי, ואחרי שסיימתי תפילתי פנה. אם יש פה סכנה, אתה שולף, כאילו, עוד רגע יכול להיות פחות. אליהו בא ומשתף פעולה במובן מסוים עם הזבת, שמר, המתין עד שסיימתי תפילתי. אז זה במובן מסוים, גם אליהו, רצה שיסתיים שם איזושהי התרחשות. לאחר שסיימתי תפילתי אמר לי שלום עליך רבי, ואמרתי לו שלום עליך רבי ומורי. אמרתי לו, בני, מפני מה נכנסת לחורבה הזאת? אמרתי לו, להתפלל. אבל אחד יכול לשאול את עצמו שאלה, כמו שסופר את הילדים, מה היה או לא ידע? נכנס פה בדברים, ככה זה דברי אגדה. אבל פה זה יותר מזה. אמרתי לו להתפלל. אם היינו עושים תרגיל בספרות, היינו אומרים. שואל אותו אליהו משהו, אחרי שהוא שציין, ומה אומר רבי יוסף? מה שואל אותו אליהו ומה אומר לו רבי יוסף? אז להתפלל, זהו. אז היה צריך מיד להגיד, לקרות. ולהגיד, נכנסתי לחורבה, נכנסתי להתפלל, אבל מורי ורבי, אתה לא תאמין מה שמעתי. שמעתי ועד כל מנהם את כיונה, הייתי התגלות, משהו הקסטטי. כאילו איך רבי יוסי לא... קודם כל יכול להיות שאליהו היה רגיל להתגלות אליו, זה לא נבהל מגילו אליהו, אבל פה היה מחזה, חיזיון, שאיך רבי יוסי נעצר, כאילו לא היה שואל אותו אחר כך אליהו. בני, מה קודם שאמרת בחורבה זו? יכול להיות שעד היום הוא נחסר. מה זה, זה גלות אישית, זה אליהו? זה, נופלים פה קצת. עד שסיימתי תפילתי, אמר לי שלום, מפני מה נכנס על המות הוא מתפלל, אמר לי, אל תפלל תפילה על דרך. זה גם מקורית רבי יוסי ידע, ואם לא היה חורבה, אולי הוא מתפלל בדרך. ואמרתי לו, מתיירא, הייתי שם יפסיקו בי עובד דרכים. שוב פה אני מפעיל את האוזן הרגישה למושגים ולמונחים של ההלכה. בסופו של ההלכה היא לא רק מתפלפלת, יש לה דיוקים, הרזולוציות של ההלכה היא במושגים ובמונחים שהיא משתמשת. ולא רק אותם בתובנות, בכל ספרות או בכל זה. אז בהגדה שלנו עוד פעם זה יפסיקו בעוברי דרכים. קודם כל לא מהלכי דרך, הוא מהלך דרך עוברי דרכים. והם פתאום יפסיקו בי. יש פה איזה משהו שיכול לפסוק. אמר לי אלך להתפלל תפילה קצרה. למה אמרתי כאן שלושה דברים? יש פה כמה פעמים שלושה, תכף זה הבא כל מיני תמונה, אבל יש שלושה דברים, כן, חשבתי מכל מזיקים. גם החרבתי את בתי, שרפתי את הבעלי בגדי. יש פה איזו שלישייה שכנראה חוזרת, אם רוצים להגביל, אנחנו לא נראה את זה לשם. אבל זה לא זה. ואמר לי, בני, מה קול שמעת בחורבה הזאת? עכשיו אליהו כן, אומר לו, כן, אני שמרתי לך על הפתח, מעבר לפתח אני יודע שהיה שם איזשהו כאילו בעולם המושגים זה מה קול שמעת בחורבה זו, זה לא מה אמרו שם, מה הקול היה, מה אתה שמעת בחורבה זו, מה קול שמעת בחורבה זו, לא מן הנמנע שאליהו היה שם ושמע משהו אחר, אולי אפילו שמעת שאגה באיזשהו אופן, אליהו יכול לרגע במרכבות האש ללכת לשם ושם שומעים את זה כשאגה, מה קול שמעת בחורבה זו. איך? מה שמעת שם בחורבה הזאת? אמר לו, בני, אמר לו, רבי, שמעתי בת קול מנהל כאן. זה
כתוב העיניו פה כנראה זה משהו, הוא מסב טעון, הוא מסמל את משהו, הוא מסמל. ואומרת, רואי לבנים שבאמנותיהם החרבתי את ביתי, שרבתי את חליק ביתי מבין אבות, זה החלק המוכר מהאגדה, מהאגדה שלהם. ואמר לי, חייך וחיי ירושך. שוב, ההתחלה אנחנו מוצאים, הוא מעביר אותו, חיי ירושך, ותכף נמצא את ראשו של הקדוש ברוך הוא. אליהו, כשרוצה להעביר אותו, אולי איזשהו מעולם, הייתי אומר, לא של ראש כבר, אולי של לב, של פעם, זה איזשהו אולם אולי של ראש. היה ראשך, תכף הקדוש ברוך הוא מנענע בראשו. לא זו בלבד, אלא שלוש פעמים בכל יום עוד עוד כך. אז מה, הוא משפיץ מחול, צאת אליהו, תתרגל, זה שלוש פעמים ביום. לא נראה ככה שאליהו בא, מה כל שמעת, הוא מבין שיש פה איזו התגלות, הוא שומר על הפתח שם, אבל הוא אומר, שלוש פעמים ביום. שאלתנו, איפה היא אומרת את זה? ואף אחד לא שומע את זה, ואם רבי יוסי לא היה שם, אף אחד לא שומע את זה. יש בתקול שמהם את יונה. ועל הדרך אנחנו נשאל, מה יונה תמה, תמתי, תמתי, למה היא נכנסת למקום מזיקים? ההמשך הגמרא, שחלק מהחשבנות של הגמרא, אומרת על שניים, רואים שבמקום זה, משום, זה מקומם של מזיקים. זה לא סתם חורבה, זה מקום שביתם של המזיקים. אז מה היונה עושה שם במקום המזיקים? אין לה מקומות, יונתי בחגבי הסלע. אז יש מקום שיכול, איפה שיונה אמורה להיות בכל אטום קצת, בכל הזה, ודווקא מהמקום הזה, עוד שלוש פעמים ביום היא נמצאת שם. אבל טוב שהיה רבי יוסי אחד, שיגיד לנו לפחות, שיביא את אליהו, שיתגנש, יש כזה פתקול, שננסה איפה אנחנו להתחקות אחריה ולשמוע את זה. אלא בכל יום ויום נכנס לבלוד, לא זו בלבד, פה הסיום של דברי אליהו, בשעה שישראל נכנסים לבתי כנסיות ובתי מדרשים, פה נראה שיש כזה הובלה לאיזשהו תיקון מסוים. כשנכנסים, פה אנחנו עוברים קצת מהחורבה למציאות של תיקון. כשעם ישראל נכנס לבתי כנסת, לבתי מדרשים, אומרים ובין יש מרבה הגדול. אם היה אומרים, אומרים בכל כוחו, זה היה אפילו עוד יותר. מי שאומר, אמן יש מרבה בכל כוחו, גוסים, זה איזשהו אסנס, משהו, אמן כמו שמה ישראל, יש אמן יש מרבה. יש מרבה גדול של הקדוש. יש פה בתוספות, כבר למד, ולמד, שאין איך לקרוא, יש מרבה, אם השם הולך ומשתלם, יש מרבה, הולך ומתגלם, או יש מרבה, שמה גדול, הולך ומתגלם. איזה מין תנועה זאת, מה, שהשם צריך להשתלם, או השם הוא כבר גדול, צריך שהוא יתגלה בארץ. לכן, אני פה הייתי הולך בכיוון של תוספות. שני הפירושים נכונים, שני מציאויות. אבל פה נראה, מפה התוספות רוצה להכריע, כפירוש שלא כמו מצוות. ששמו הגדול צריך להתגלות, כי הפרשה עוסקת בפרשה של יתגלות. גלות אליהו, גלות בת קול. אומר אליהו, יש התגלות מתוקנת, יש להגיד שהקדוש שאל. כשאתה הולך על יוסי לבתי כנסת ובתי מדרשיות, שלוש פעמים ביום, כנגד זה, לא בת יונה נמצאת ואומרת, שלוש פעמים ביום כשאתה מתפלל ואומר, הבן יש לרבה, הקדוש ברוך הוא מנענע ראשו, כשאנחנו לומדים אגדה, ולא רק אגדה. אז גם אחד הקולטנים שלנו זה ביטויים מיוחדים, איפה הם כתובים, במיוחד הם ביטויים שנשמעים כמו יחידאים, או שזה ברדאר הקרוב, לא צריך לרחוק, אז כמו חורבה אחת בחורבות ירושלים, מי שכבר למד מסך ברכות, מכיר את זה. אז הוא יודע שלא רחוק מפה יש עוד פעם חורבה בחורבות ירושלים. פותח פה את השירות ורואה שזה המקום היחיד. כולם שמח, חתן ובלה, כאילו בנה חורבה אחת מחורבות ירושלים. אז אתה אומר, אור, זה קרוב, זה בפרק של האגדות שלנו. יש חורבה מחורבות ירושלים. רשמנו, אולי נעשה הקשר. אותו דבר, מנענע בראשו. אני זוכר את האגדה הזאת בגלל הלחן של השיר, אבל לא רחוק מכאן, אותו דף שמה, דף לפני, שעוד פעם הקדוש ברוך הוא מנענע בראשו. שוב פותחים לראות אם יש עוד מנענע בראשו, לא? אז יש פה איזשהו מנענע בראשו של הקדוש ברוך הוא, וגם הביטוי הזה של לנענע בראש. תנועה מתמשכת. אז שלוש פעמים שאנחנו אומרים, הקדוש ברוך הוא מנענע בראשו, ופה יש איזה טוויסט מסוים, איזה תוספת. של נחמה, שלא רק האוי שנמצא פה ברקע, שהתחיל מהסוגיה הקודמת, אוי להם לבנים שגלו בעוונותיהם, גם פה זה נמצא, אבל פה יש תוספת
שכשאנחנו אומרים בבתי כנסיות, הקדוש ברוך הוא מנענע בראשו ואומר, אשרי המלך שמקלצים אותו בביתו, מה לו לאב שהגלה את בניו? ואוי להם לבנים. יש פה מצב מצד האב שהגלה את בניו. הוא נענוע של הקדוש ברוך הוא שיש פה שני צדדים שמתגעגעים ורוצים לחדש את המפגש. אז מה לו לאב של... זה עד כאן ההגדה ובהמשך הסוגיה שלו. שאלתי את השאלות, 15 שאלות, זאת אומרת, לא, עכשיו לא קראתי מתוך הדף, אם עברנו על כולם, בטח על העיקריות שבהן. עכשיו אני מנסה לקרוא שלוש קריאות את ההגדה הזאת. אבל כמו שבהלכה אנחנו משלבים קורתו של הגדה, בסוף מה הנקודה. אז גם בהגדה, שלא ידע איך לקרות בירם, זה קושייה מהרמב"ם. חשבתי בכיוון כזה, אחר כך הייתי את זה בצלח, ואני את הקושייה הזאת, הרמב"ם פוסק, למדתי ממנו שאין נכנסים לחורבן. אגב, זה יהיה המסר הראשון שלו. כי זה אפשר, אי אפשר להוציא דברים לידי פשוטם. זה מה שאליהו בא להגיד. למה הלכת לחורבן? מה, נתפלס על הצרה? כן. פעם תהיה קצרה, אבל מה אני פעיל להבין? אין נו, זה תלוי ברמות הסכנה, אבל פעם תהיה קצרה, כי שלנו יש סכנה. הם עצמו להיות בהגדה, אליהו לא אומר לו אסור להיכנס. היה לך, הוא אומר, אסור לי, למדתי ממנו שלא נכנסים לחורבן. אבל אליהו לא כותב למה אסור להיכנס. זה אחר כך אתה כבר אומר, חשדנו פה לפוסקים. כמובן, יש לזה כנראה. מה הוא אומר? בצד היחידי ודאי זה נכון, אבל בהגדה, לא כתוב בדיוק אם אסור להיכנס לחורבן, כתוב שצריך להתפלל בדרך, אל תתפלל בדרך, ותפילה קצרה, וזאת אומרת שאסור להיכנס לחורבן. אבל אחרי שלמדנו את זה עד איך אפשר, אז באיזה הלכות זה אמור להופיע? בהלכות רוצח בשמירת הנפש, ואחרי זה מופיע שם. לא הבאת את זה כל מקומות, אבל הרמב"ם כותב כמה הלכות של פיקוח נפש, ואחד מהם של עסקים, אסור לגעת במשרד הזאת, ואחד מהם שאסור להיכנס לחורבן. אבל הרמב"ם גם בהלכות תפילה כותב שאסור להיכנס לחורבן להתפלל. זה כן לבינו. איפה כן צריך לתקן את המקום? יש סימנים שצריך לתקן. ויש תיקון של המקום, אז קודם כל עוד פעם יש לנו פה ירושלים, לפתוח פתחים כנגד ירושלים, וקובע המקום לתפילתו תמיד, ואינו מתפלל בחורבן. שואל הכסף משנה, לוקח, כנראה זה מייצר המוסגיה. האמרים, השמון מדי נכנסו לחובה, ואף אגב דמה שמעת המדי נכנסו לחובה, אפילו שלא בשעת תפילה, מכל גורגי התפילה, אמרה אליהו, תבוא רבי לדעת תפילה. זה קצת בדוח. כיוון שהסיפור התגלגל דרך תפילה, אז אני כבר אמרנו שבכלל אסור להיכנס לחובה. סגנת, חשד, הכל. אז בטח שאסור להיכנס בשום תפילה. זה מה שאליהו בא, ננסה לענות בעוד דרך על הרמב"ם. למה הרמב"ם כתב גם בהלכות תפילה שאסור להיכנס להתפלל בחורבה? אם בכלל אסור להיכנס, בואו נגיד את זה דרך אגב. אם מי שלומד רק בהתחלה את הלכות תפילה, לא הגיע להלכות רוצח בשמת הנפש, הוא יכול להתבלבל ולדייק, אסור להיכנס להתפלל, אבל לא לתפילה אולי כן יהיה מותר. וזה לא נכון, כי תגיע ללכות רוצח בשמת הנפש, שם תראה שאסור להיכנס בכלל לחורבן. לכן למה לא לרמב"ם להכניס את תיקוני התפילה שאסור להיכנס לחורבן? זה לא גומת צדק, יש פה כוונת מכוון. בחורבה הפיזית, כמו בתל, יש הרבה פעמים שכבות של החורבה, אני רוצה גם את ההגדה הזאת לראות שלוש שכבות. אחת יותר הנגלה, שהמסר שלה הוא פה מאוד חד, בהיר, שאסור להיכנס לחורבן, סכנה. סכנה פיזית, סכנה רוחנית, למשל, מזיקים. נקרא לזה אסור מרע. יש פה רובד, שכבה של האלטרנטיבה. אז מה כן? זה לא רק מה לא, אסור להיכנס לחורבן, אלא מה כן רוצים? אחרי... נגיד, זה דרמטי, יהיה דרמטי מדי לבוא, להגיד שכל התכלס יוצא מהסיפור של גילוי אליהו,
שנגיד לו שהמקום הזה הוא מקום סוכה, שהסכין הזה הוא סכין חדם, שהאבן הזאת יכולה ליפול. נגיד לנו, לציין לנו מקומות שמסוכנים. שיש פה איזו הלכה שאליהו בא להגיד על חורבה, כי כל איתם לא זוכים לאליהו בשביל דברים כאלה. זה נתן לי בני אדם להגיד מה המקום מסוכן, מה המקום לא מסוכן, ולפסוק בזה על החורבה. אז החלק השני, שהוא יחסית העומק של הנגלה, אבל הוא עומק, זה לראות את האלטרנטיבה שצומחת במקום. לשמר את הרצון, אבל נגיד זה לא מה כן יצמח, וגם זה יתחלק בשניים. החלק השלישי, שהוא החלק הנסתר, הייתי קורא בהגדה, שאני חושב שהוא הלב הפועם של ההגדה, שהוא לקח לי הרבה זמן, כמו דיסוננס גדול, ועדיין אני לא בטוח, אני בכל זאת נגיד אותו. מה שצריך להגיד פה, רק הוא יכול לענות על השאלות העיקריות. ובכוח השאלות העיקריות צריך להגיד משהו כזה, אני אשמח אם מישהו אחד לדייק ולהמשיך את הדברים. אני לא עד הסוף סגור שם, אבל את רוח הדברים הזה כבר עושה. אבל נהלך בדרך רגע, שלב אחרי שלב. בשלב הראשון, נדמה לי שזה רגליים על הקרקע, זה סכנה. רק כשכדעתם של מדרש, פירוש המדרש, פירור המדרש, אפשר להרחיב ולהגיד שאליהו, רבי יוסף, בסיפור, מרחיב לנו את עולם הסכנות, וזה לא רק הסכנה המוחשית של חורבה, כי בסופו של דבר, גם הגמרא אומרת שאם זו חורבה חד אתי, אז אין בעיה של מפול. אם אין מחשד, עכשיו צריך לבחון, עכשיו לא כל פעם אליהו יבוא ויציין לך, יצביע אם זו חורבה חד אתי או לא חורבה חד אתי, ולא כל פעם נביא קונסטרוקטור שיבדוק לנו את ה... באופן פליטי. לכן, ככל הנראה, יש פה הרחבה, והוא בא עושים עוד מילה, עוד הרחבה, להנחיל את מושג הסכנה. לבל אחד, אולי... זהו, שמעתי את זה לרב להרדמת, שיחה קצרה על החורבה הזאת, שלקחת את זה למקום הפסיכולוגי, האישי, שאדם לא ישתקע בחורבה, שיש לנו הרבה פעמים דברים שנחרבו, אדם, לא עלינו, מת לא מת, ויש גזירה על האמת שאתה ככה צריך להמשיך, ולזכור מה שכל כך דיבה אבל, שנה, אז חודש שנה, מהזכרה, אבל יש אנשים שבוחרים להיכנס לחורבה ולא מבינים את הסכנות, של ההשתקעות, ההתבוססות, הרבה פעמים בחורבה, וזה מפסיק. אתה מפחד שיפסיקו לך עוברי דרכים, אתה יכול להפסיק את המהלך בדרך שלך כשאתה יכול להתבוסס בחורבה. אם מחפשים אנשים... בבקשה. אתה בא בבית כנסת בחורבה? מה? רגע, אתה בבית כנסת... מי השם בחורבה? מה זה? לפי הרובד הזה, מה שאני מדבר עכשיו על נגלה, החלק האחרון הוא קצת מעשה לסתור. באמת אני... זה כמו אומר, בכנסת יש שם ישיבה בה, חלק הזה של ההגדה, כן. כל ההתגלות שהייתה שם היא ההתגלות שאנחנו כרגע מוצאים אותה בסיפור. אנחנו יותר חוסים אל בית הכנסת שאפשר לעשות את זה בצורה מתוקנת, להמשיך את הדרך. כן. אבל אני, לבית כנסת אני רוצה להגיע בהמשך, בעולם התיקון. אני כרגע חושב שהמסר הראשוני שעולה, המגדל זה יותר הסכנה. להצביע על תרבות סכנה. אחר כך יש גם חלופות. בית כנסת זה שני. גם בדרך עצמה יש תפילה קצרה בדרך, שזה גם חלופה. זה מצריך אותנו לעבור, אני חושב, למימד אחר. שאני רוצה להיכנס לזה. אבל אם אני רוצה למצות רגע את המימד הראשוני של הסכנה שיש, אפשר להרחיב אותו. אפשר להרחיב אותו פעם אחת בכיוון יותר הנפשי, פסיכולוגי, מידות, להבין מה הקושי שאליהו מחדש פה בהיכנסות לתוך חורבה. הרב קוק בעניה, אחר כך הרב
הרב קוק לוקח את זה אחר כך בין היגע למונחים יותר לאומיים, פחות, חורבן וחורבות ירושלים. שלפעמים נשאר שרידים מהחורבן, זה לא שרק שרפתי, החרבתי, אז יש, מהחרבתי יש חורבן. אז פתאום אתה רוצה להיכנס לחורבן, ואם יש לך איפה לאחוז, אתה כבר רוצה לדחוק את הקץ ולשים גם את השקעה ולהגיד החורבן הזאת היא בעצם כבר... ואומר הרב קוק, שאם לפעמים אתה דוחק את הקץ, ובתוך החורבה הזאת אתה מעמיס עליה איזושהי שכינה, אז גם יש חשד איך זה נראה שפתאום אתה לא שלם ופתאום יש לך איזו מציאות שלמה, שלמה מדומה. גם זה יכול להיות מפולת, כי כשזה ייבנה, זה ייבנה באופן שלא ייפול. אבל עכשיו אתה כבר נכנס לתוך החורבה, אתה יכול לגרום מפולת בכניסה הזאת, וגם המזיקים, שיש אנשים שזה גורם לזה. תסתכלו שם, צריך להגיד להתקדם. יותר אני פתחתי פתח, פתח החורבה, איך להרחיב את הסכנות ולדעת שאם אנחנו לפעמים על עצמנו או על אחרים רואים אנשים שהם חוזרים אחורה ובמקום להיחלץ מתוך איזה משהו, הגז שהם נותנים הוא מכפיר אותם יותר, המתחפרות כזאת, זה המקום להסתכל על שאסור להיכנס לחורבה. אולי כמו אפילו להתפלל, המתפלל מקירות הלב וזה, ופתאום אתה שוקע בתוך התפילה. ותפילה שיכולה להחיות אותך יכול להיות זה דרך אחת. הדרך השנייה, בוא נקרא את זה במונחים של הסידור, הכנעה ותלה ותלה. הכנעה זה יותר לקבל, והכנעה קצת שאסור להיכנס לחומה. אולי לרבי יוסף אפילו היה לעשות דווקא אי קצת להיכנס לחומה. הייתי מהלך בדרך, מציפורי אולי בדרך, אותו בירושלים, הדרכים מובילות בירושלים, ונכנסתי לחומה במקום ירושלים, וזה אמר אסור להיכנס, אז לקבל בהכנעה את הסכנה ואת האיסור שיש בדבר, החשד שיש בדבר, מפולת שיש בדבר. אבל אחרי תחשוב תלה, זה לא, אבל מה כן? וההמתקה זה ללכת עוד פעם אל המקום הזה של הכנעה ולהריב אותו משם. ולראות מה בפנים, אם בצורה נכונה, כל הסכנה שיש בזה, יש בזה סיכוי גדול. אנחנו עכשיו רגע בהבדלה, מה כן יכול להיות לקבל את האפקט שאנחנו רוצים, מהלך בדרך, והחורבה היא לא בדרך חורבה סתמית, והתפילה היא לא תפילה סתמית של רבי יוסי, אלא היה פה איזשהו רצון חיובי, ולא רק הייתי צריך להתפלל, עוד מעט עובר הזמן, אין לי... כי כנראה, גם לא החורבה, רבי יוסי יכל למצוא את עצמו באיזה מקום להתפלל. בוא נגיד, אף אחד מאיתנו לא יצא לו, שמע, אולי, זה קצת מלחמה, להתפלל תפילה קצרה, אז או שהוא צריך להתפלל. או שהוא מוצא, רוצה לגדר אותו, הולך לאיזה מקום, לא צריך חורבה כדי רק שלא יפסיק. כמו שרבי יוסי היה כותב רדוף, כל מי שראה אותו מסביב, והיה צריך להסתתר. אבל יכול להיות שגם הגוס יכול לתפוס את הפינה, אולי מלא חורבה להסתתר בפני אנשים שלא יפסיקו אותו להתפלל תפילה לזה. ולהתפלל את הפינה. אבל כבר אליהו אומר, כבר אליהו המדרשי. הוא אומר, אתה נכנסת, למה נכנסת? להתפלל. כבר אנחנו מבינים על מה אתה רוצה להתפלל, אתה מהלך באיזשהו דרך. אתה מפחד שיפסיקו אותך, תתפלל את הדרך. אנחנו נראה שתגיע הסוגיה הזאת ללכת לך בדרך. רוב הדרך שמה, נתפלל. תתפלל בדרך, כלומר, אתה מפחד שיפסיקו. אז תתפלל תפילה קצרה, אבל קודם כל תבין את הראש. אתה הולך בדרך, ואנחנו בדרך משם. לא צריך דווקא להיכנס לחורבה, את אותו מה שאתה רוצה אפשר לעשות את זה דרך הדרך. יודע מה? גם הדרך היא סוג של חורבה. אתה לא הגעת אל היעד, אתה הולך בבית. אתה לא צריך את החורבה, יש לך חורבה, מחרבה, כדי להיכנס לשם. גם הדרך עצמה, עצם זה שהיא לא שלמה, והיא דרך. תגייס את הדרך, ולך לך בדרך, לתפילה הזאת. אם אתה מבקש שיפסיק את הדרכים, תיכנס למצב של הדרך, וזו תפילה קצרה. תפילה קצרה זה לא שתפת את ה... מהראש אנחנו חוזרים עוד פעם על עבודה שבנה. שעת סכנה, הרמב"ן אומר שאין תפילה מהתורה הזאת. בכל יום. אבל בכל זאת הוא אומר שבשעת סכנה יש לו זה מהתפילה, מהתורה הזו שאומרים. זה פתאום מסוכן, והתפילה מסוכנת. זו תפילה שאת אותו מקום של חורבה אתה יכול לעשות מתוך הדרך, אם אתה בתפילה קצר וקולע. מגיע אל אותו, שוב, אני לא שם כרגע את ההתגלות שלי, אבל הכיוון הפסיכולוגי, הנפשי, ארוך הלב, יכול, זה אליהו בא להגיד. שמה שרצית, לא, אין מה לעשות, מבין אותך, החורבה זה מקום מיסטי ויכול
אבל מה לעשות, יש שם המפול במזגית. אפשר לעשות את זה בדרך. בתפילה קצרה, תמציתי, מקירות הלב, כמו שאין לה רפן עליו בתום שורה, או תפילות קצרות שמאבדות רגע את הפורמט, הנייח, הקבוע, השגרתי, החובתי, ודווקא על הדרך, אז זה יכול להפסיק אם אתה תלך את המחובה, ופתאום לשקוע. הדרך שאתה הולך היא דרך נכונה, היה לך להתפלל בדרך, וגם תפילה קצרה. שהיא לא רק מפני סבדת, היא חיובית, היא אקטיבית, הקצרה הזאת, היא מוציאה לך משהו, תפילה ארוכה לא יכולה להוציא. ארוכה במובן השגרתי, הקבוע. אז אנחנו איתך אומר אליהו, אנחנו אומרים, איך לעשות את זה בצורה נכונה? וואה, ספר. פעם שנייה, כשאתה מספר לי פתאום על ממדים נוספים, של התגלות, של יונה ובת קול, מה הכל שמעת? אני רואה אליהו, תסלחו לי שאני קצת עושה האנשה כאילו של סיפור ומשלים דברים של הכתובים. אומר לו אליהו, אני רואה יוסי שקיבלת את דבריי, אני, שלום עליך רבי אורי, אני לא חס, קיבלת את דבריי, אבל אתה יודע, כי אתה בכל זאת אומר לי, שמעת איזה קול שמע, שאולי בכל זאת היה הצלחה. אז בואו, קודם כל שלוש פעמים אני אומר את זה. זה לא לך הגיע יונה משמיים. אחר כך אני כן רוצה להגיד אולי שהגיע יונה משמיים, ושוב כשאכלתי את החטוף, זה היה בלב עומר, זה ישר, הפיץ לי את הסיפור על רבי יוסי ששלח יונים, שלא ידעו איפה רבי שמעון, רצו לשלוח לו איזה מסר, רבי יוסי שלח יונה לרבי שמעון, שמונים, הייתי בזוהר. אז יונה, יונה, תמה, נאמנה שבזה, תלכי ותמסרי לרבי שמעון. ואז רבי שמעון עם אותה יונה שלה תומת בחזרה, אז רואים שיש לרבי יוסי איזה עסק עם יונים. אבל פה כרגע אומר לו, אבל שמע, אם אתה מחפש את ההתגלות שקצת היא מעבר, כי רק התפילה בדרך הקצרה לא תעשה את העבודה, אז תדע לך שיש מקומו של הקדוש ברוך הוא. יש משהו כזה, אבל יש בתי כנסת, בתי מדרשות, וכשאומרים שם יש מהרבה, יש שם שמו גדול של הקדוש ברוך הוא. לא רק כמו מחזור ביטי, שהוא צריך להשתלם. שם גדול יש לקדוש ברוך הוא בעולם, איפה בבתי מדרש? במקום שלומדים תורה, במקום שמתפללים. זה מנענע את ראשו, חיי ראשך זה מנענע את ראשו של הקדוש ברוך הוא. אל תקל בזה שאם הכל חרב, בסך הכל היה דור שתיים אחרי החורבן, לא רק מזכה, אמרת, אל תחשוב שהעולם נחרב, יש בתי כנסת, לא רק מזכה, מאמין כולם, ים לב וחמיה, מאמין את התורה מחדש, אם נשקע עוד פעם בחורבן, אז יש בתי כנסת, אנחנו מייסדים עכשיו שהאב מתכנס בביתו, זה גם איזה נורה כזאת שדולק בביתו, אנחנו אומרים על החורבה, שזה היה ביתו. פתאום אתה מתחיל להסתפק בביתו, תגיד שבתי כנסת, זה מקדש מעט, מה, צריך מעט, צריך להדגיש. לא, לא כתוב פה מקדש מעט. בביתו, זה כרגע ביתו, ואם מכנסים אותו בביתו ואומרים אמן יש מרבה, זה מנענע, כמו שאתה לוקח חוט ומנענע אותו צד אחד והוא מתנענע, כמו גלים וזה. אז זה מנענע את ראשו של הקדוש ברוך הוא, והוא מרגיש גם את הצער, ויש פה חווה של תיקון, רק שצריך להיכנס לבית הכנסת ולהגיד יש מרבה, אולי ככל כוחו, ולהגיד יש מרבה הגדול, לראות את הגדול, לא רק את מה שצריך עוד להשתלם, את הגדול, יש התגלות, וזה נראה המכה השנייה בתוך השכבה השנייה של התיקון, לא רק של הסכנות, שיש לנו. א', אתה צודק שאנחנו רק בדרך, ויהיה בעניין שלנו, אבל תתפלל בדרך. ותעשה את זה קצר, מקירות הלב, אותנטי, אפשר להגיע כאן לשם. ואם אתה מחפש את הממד הזה, מה קול שמעת, אתה רוצה לשמוע קול ולהגיד, אז זה נמצא בבתי כנסת, בבתי מדרש, יש מקומו של הקדוש ברוך הוא, וכמעט כמעט גם משם צומחת האלטרנטיבה. אולי ייקח יותר זמן, אבל היא גם כן מנענעת את הראש, חיי ראש שתיים מנענעת את ראשו של הקדוש ברוך הוא. עכשיו, כן, כן. זה מה שכתוב, כן. אם מי שפרש ביתו שביתו זה במקדש, זה במילה של חורבן, אז זה יהיה כמו שזה... אבל פה כתוב, בשעה שישראל נכנסים לבתי כנסת ובתי מדרשות, ועונים אמן שמע רבה, הוא אומר, אשרי המלך שמקדשים אותו בביתו. לא,
השאלה לא מתאים עכשיו. מה זאת אומרת? אה? זה בדיוק. זה נקרא חדרה של הרובד השלישי, כי רש"י פה ממש יצא מהפשט חלקים. זה הגדול מותר לו. מה? איפה, איך יכול להיות... כי זה מה שכתוב. מה? כי האמירה, אשרי המלך של כזאת ובתו כך, מה לא לאב שגלה את בנה ואוי למנים, כלומר, האמירה של המלך של רמת, הקדוש ברוך הוא אומר, שהייתה צריכה להיות בתוך בית המקדש. זה, בוא נגיד שזה... לא, הוא מדגיש את המילה כך. אשרי המלך של סביבותו, כך לא לאב, כך הלוואי שהאב... לא, אשרי המלך של כזאת ובתו כך. כלומר, כמה טוב אם זה היה כל זה בבית המקדש. כן, ככה נשמע. בסדר, אני רוצה את הפירוש שלי. טוב, תודה שסתם לי נדרש ומתלבש פיקס מה שאני רוצה שאני אגיד. להביא גם אפשר לקרוא את זה אחרת, כי הפשוט. לא, בסדר, רש"י כתב כדי להישמר לי, רש"י אומר... נכון, אבל אני רוצה ללמוד בצורה כזאת, שזה ביתו. זה אני רוצה להגיד, לתת את הפרשנות אחרת, לא כמו ש... זה מה שהוא רוצה להגיד, שזה ביתו הקדוש ברוך הוא. אתה חושב שאתה תחפש איזה חורבות להיכנס לתוכם. אני מציע לך להתפלל בדרך, אם תחפש תפילה מהדרך, תפילה קצרה. ואם לא, תדע לך שיש גם משהו שגרתי, ששם מקלצים אותו, והקדוש ברוך הוא מנענע את ראשו, ומשהו יותר. עולם של תיקון כזה... תחשוב, אחרי החורבן, זה מה שצריך לפעמים, ריפוי קצת. ולהבין שעכשיו לייקר את בתי הכנסת, לא שכל אחד עכשיו ימצא לעצמו חורבות. זה מה של יאו, בא כל דבר דור לשם, אבל אני חייב רגע, טוב שלא צריך לסך, עכשיו, אני חושב מה העומק של ההגדה. ואי אפשר להגיע אליו, יש את הרבדים האלה שהם קיימים פה, זה לא שללנו את שני, אז בואו נשמע מה הסיפור. אני, הכניסה לחורבה עושה לי אוריינטציה של כניסה לפרדס. אתה נכנס, אתה לא יודע איך אתה יוצא. אני נכנס פה, הייתי מהלך בדרך, ראיתי חורבן מחורבת ירושלים, נכנסתי. אתה נכנס, מצד אחד, אתה יכול לצאת, אתה נכנס מהפתח, אתה יכול לצאת מהחלון כאילו. וכשנכנסו לפרדס, רק רבע, רבו של רבי יוסף, רבי עקיבא יצא בשלום. שלושה אחרים יצאו כל אחד מחלון אחר. בא אליהו, ונעשה כרגע לזקן, לשמור לרבי יוסף, שזה כניסה בשלום, יציאה בשלום. ועכשיו עוד פעם זה מספר של הגדה. אתה לא יכול לדעת צודק או לא, אבל כל השאלות מובילות, כתוב על המשיח, הקרב ומציאה שהם באים בסך הדעת. איך יהיה הקשר, כאילו, הקרב ומשיח, אבל הקרב ומשיח, הם דברים שבאים בסך הדעת. כלומר, זה לא כמו העולם הקונבנציונל הרגיל. תן לעולם הרגיל להתנהל, אבל פתאום יש איזשהו... להיקלע לתוך איזה מצב שממנו ורק ממנו פתאום נמצא איזה כוחות משיחיים, כוחות שלא רק מוכנים לקבל את ההווה ואת התיקון היומיומי שצריך, או את הדרך הסבלנית, או את התיקון הקיים עכשיו, אז החלפנו את החורבה ומצאנו עכשיו מקדשי מעט וכו', אבל אם אדם הולך לזה עם כל הכוח ובצורה דווקאית, אז הוא יכול להיכנס ולא לצאת בשלום. ולכן צריך קודם כל חצי שעה לדבר רק על הסכנות, הגלויות והעמוקות שיש בסכנה של החורבן, ואחר כך למצוא חלופות. ואחרי שאמרנו את החלופות והכרנו את החלופות שנמצאות פה בעיניי בזה, אז פתאום מה הכל שמענו? עכשיו, מה הכל שמענו? אני שומע לך על הפתח, אני מסתכל אם אתה יכול לצאת מהחורבה הזאת ולא להישאר שם במובן המוכן לפחות שלך. שומע לך על הפתח. ופה רבי יוסי, הוא עובר איזשהו מבחן, או איזשהו מבחן אקטיבי, כמו עכשיו. אליהו הנביא מכוון אותו לראות שאין את החשד, אין את המפולת, אין את המזיקים. כשרבי יוסי נכנס, יצא בשלום עם העניין. ואז יצא פה איזושהי התגלות. מהחורבה, מחורבתה היחידה. אי אפשר... ברור שיש פה בת קודש נראית כיונה, והיא יונה שמגיעה מה... מהשאגה של הקדוש ברוך הוא. רק כשהיא מגיעה לארץ, פתחילי, שומר לו על הפתח, פתחילי יונתי, תמתי, רעייתי, תמתי. יש פה איזה פתח. הנעמה הזאת, זה מה שאליהו בסוף שמח לשמוע את רבי יוסי אומר,
לא ידעתי איך תשמע את זה. לרגע, סתכל, אני נכנס לראש של אליהו עם החששות. אליהו חשש שרבי יוסי ישמע את השאגה של הקדוש ברוך הוא קרא. ואם הוא היה שומע את השאגה של הקדוש ברוך הוא קרא, הוא היה יוצא לא משנה. מה שומע? אם היה עולה לרגע להרקיע, אליהו יודע מה שומע. אם היה שומע את השאגה, רבי יוסי רצה לשמוע משהו. איזו התגלות מסוימת. לא אומר כרגע, הוא חיפש את החומה. הוא מהלך בדרך. אבל יש לו דרך. הוא מהלך בדרך. הוא לא גר שם, הוא בא מציפור בכלל, והוא מהלך באיזשהו דרך. רוחנית, גם פיזית. אגב, חלק גדול מה... בזוהר, זה סיפורים של מעלה דרכים. תאי, הסוחרים וזה, בעצם הרגע של ההתרחשויות מעבר לפרצים של מסתר, אבל הסיפורים מגבילים של אנשים של כל הצדיקים והגדולים, רבי יהודה, זה, הם, הכל זה חריבות של מערכי דרך. אנשים בתנועה, הם לא פה רק כדי לבצע עוד פעם, הם חושבים על הדרך, מה יש עליו הבא, מאיזשהו מקום שלם של ירושלים, אז יש לנו פה חורבה, אז יש לנו פה חורבה של ירושלים. ומשם אפשר להתחיל, איך החורבה הזאת נדמה. כלומר, זה לא רק משהו שנשרף, החורבה קיימת. חורבה זאת, מה הכל שמעת בחורבה הזאת? ואז הוא אומר, שמעתי בה קול מנהמת זו הנה. המילה מנהמת, אני שומע מנחמת, כתוב בירושלמי שרבנן לומדים מהחלוף ה' ה' וח'. לא בין ה' וח', יש לנו יותר להיות, גם אפילו בכתב, או בין ה' וח'. ופעמים, מנהמת, מנחמת כיונה. עצם המעבר, לא שמעתי את האריה ששואל, שהצמית אותי, ופתאום אמרתי, עבדנו, אוי לנו, חרבנו. אני שמעתי את, היונה, את הגעגועים. שמעתי את הגעגועים של הבן משפור, של... מנהמת כיונה, זה... שמענו, פתחי לי, רעייתי יונתי, שהקדוש ברוך הוא מתגעגע, ו... נכון שחלתי גם להתפלל בדרך. ואולי אפילו תפילה קצרה, אבל כאילו נקלעתי לחורבה, לא חיפשתי את החורבה, לא נכנסתי לעובי הסכנה, וזה מה שאליהו בא, אפילו ברובד נסתר, באופן כזה שמי שזה פחות עניינו, לא רוצה לשמוע את זה, אז באמת שלא ישמע את זה. מישהו רק יודע שצריך להישמע מסכנות, כי סכנות זה דבר מכריעים את זה. מי שצריך כולם התיקון, יכול להיות שזה הלבל השני של ההגדה, הוא יותר מתאים כרגע. להצמיח את האלטרנטיבות, את הכמעה, אבל בסוף גילו אליהו, בסוף, או בהתחלה, או בפנימיות של ההגדה, מה קול שאמרת? לא יכול להיות שיהיה חוטא נשכר. אם אתה אומר, אני אקח את זה במקום החום קצת, אדם לא לעלות באור. מישהו לא עלה, אדם משוגן, אלא באור. פתאום בא אליהו ושומר לו על המעלת הבאור. מה, אתה לא יודע שאתה אומר באור? מה שאמרת שם? מה שאמרת? מה ראית? את מי לב? חס ושלום גילים את זה. אז פה רואים, זה לא חס ושלום. היונה נמצאת שם. לא יודע מי נמצאת שם. זה מה שרבי יוסי שמע שם. בת קול. עכשיו בת קול אין תמיד קייס להלכה. גם, לא, מאה אחוז. כי בסוף יצא בעיקר המחלוקת שלנו, זה בית שמאי, וזה עיקר המחלוקת, זה ראשית המחלוקת. בת קול הכריעה שם, רק בבית. עכשיו לא פוסקים כמו בת קול. אז תראה, זה דיון שלם. הרב מביא זה בלגל, פה ירושלים, דמות ירושלמי להראות שתורה עברה משה לישוע לזקנים, זקנים מסורה לנביאים, אומרים שהתורה עברה דרך הנביאים, כל פעם שעברה דרך מישהו זה לא רק העברת המקל, שעוברת דרכה, יש כוח, נכון? זאת אומרת, בתלמוד ירושלמי רואים סבירות ירושלים, אפילו אם זה חרב, דרך ירושלים אתה יכול לשמוע את הדבר פה. וגם אם בת קולי לא להלכה, אבל להגדה היא נכונה, שומעים משהו פה שמניע אותך לפעולה, זה מביא לאיזשהו רצון לראות את הבניין מתוך החומה, מתוך החומה. זה מה שרבי... אליהו רוצה לרבי יוסי את המבחן הזה, ורבי יוסי משתף פעולה. אמר לו, לא, למה נכנסת? להתפלל. אבל, אל תחשוב, רובי ורבי יש רק נכנסתי להתפלל. היה לי גילו אליהו, אני אליהו. היה לי גילו של בת קול משהו. לא. אני נכנס להתפלל, אני מתחיל בשלב שלב, ורבי יוסי יודע ומבין שאליהו בא לשמור לו על הפתח, כדי שהוא ימצא את הפתח חזרה מהחורבן וימשיך להלך בדרך, ויקח את החורבן הזה למקום מצמיח ולא ישתקע, או שלא ילמדו ממנו, או שהוא מספר את הסיפור בגוף ראשון, שלא ישר יהפוך איזושהי אגדה שממנה אנשים יחפשו חורבן, וללכת ומשם
להשתקע עם איזה סודות כאלה של, כמו במדע בדיוני, אני לא חושב בשנה, כל מיני תירות כאלה ושל אנשים, הרוחות שנמצאות שם, זה לא הסיפור. ההפך, הסיפור ברובד הראשוני הוא בא לשלול, שאסור להיכנס לחובה ונרחיב את זה, אסור להיכנס כי יש גם סכנות נפשיות וסכנות לאומיות. יש אלטרנטיבות, התפילה בדרך, אם אתה לא רוצה כרגע ללכת לבת כנסת בדרך, ואם בכל זאת, שלא תקר ראש בבת כנסת, כי גם בבת כנסת שמה לחלופה, הם לא הדבר, אבל הם החלופה, הם מנענים את ראשו, חיים ראשו של מנענים. אבל אליהו, אבל רבי יוסי נזכר שיש עוד משהו שמנענע את ראשו של קדוש ברוך הוא. רבי שמואל כהן גדול, שנכנס על תכתול, נכנס לבפנים, ואמר לו ברכני, ואומר לו, תהי רצון שיגול רחמך על מידותיך ותיכנס לפניך לפנים משורת הדין, ונענה לי בראשו. יש גם נענוע ראשו של בתי כנסים, ויש נענוע ראשו גם מבכניס את כיבוש השפו, שמכנסים אותו בביתו, ואי אפשר לוותר על הדבר עצמו. והאם אנחנו רק עכשיו, 60-70 שנה אחרי חורבן, אומר רבי יוסי, ואנחנו לא רואים עדיין איך זה, כמו בבית שני, פתאום אחרי 70 שנה היינו יכולים. אולי אנחנו בסדר לבין יהודים שזה משהו ארוך, אבל אני משמר, אני תופס את החוגבה הזאת בשתי ידיים ושומע ממנה את הגעגועים. לא יכול לוותר על הגעגועים של הקדוש ברוך הוא. לא יכול להתרגל ולהסתגל רק לזה, ולכן, אחרי כל הסכנות, ואחרי, יש, פה קצת פה, אולי תרמנו שבתפילה, אסור להיכנס בתפילה, אבל אם אדם לא נכנס שם להתפלל, אלא נקלע לסיטואציה שאדם, אז פתאום החומה הוא יכול לשמוע בת קול. הבת קול נמצאת שם בחומה, אי אפשר להוציא אותה בחומה. ושלוש פעמים היא נמצאת שם. והיא נמצאת כיונה, והניהום שלה הוא לא שאגה, הוא ביוס ברוח תנחומים. כמו הימה של נוח שילח אותה והיא משולחת. כמו רבי יוסי מעצמו ששילח אותנו ליונה לרבי שמעון. אחר שבתי להביא את הסיפור לתת פעם בעוד פעם, שתרום. ואז אחרי רבי שמעון מחזיר לו. זה מסרים כפולים. אתם מתפללים שלוש פעמים, ומחפשים, והקדוש ברוך הוא מנענע את ראשו, נענוע, אז חוזר, נענע. שזו תנועה שהיא תנועה מיסטית רוחנית בין קדוש ברוך הוא לכנסת ישראל, שהיא לא מתחילה מעולמות הרוח, היא מתחילה מעולמות המסגרת והמחויבות מהנעשה, אבל היא מגיעה בסופו של דבר למשמע. זה שומע את הקדוש ברוך הוא. כן, מה אתה שומע? אריה? לא, אין אריה. היה, אריה, היה. כשרואים את המרכבה של יחזקאל, יחזקאל רואה אריה מן הימין, כשהוא עושה, היה. יחזקאל רואה את זה ענר כבר, והוא רואה את המרכבה מסתלקת. זה מה, זה חורבה, מעשה מרכבה. זה רואים את המרכבה, אין אריה, אריה הוא חלקי. אבל יש משמעות בארץ. פעם אחת זה יכול להיות כלבים נופחים, וחמור כשנוהג, זה שמחה מוכרת. ופעם אחת זה יכול להיות בצורה הרבה יותר חסידית, רבי יוסף שנקרא חסיד. שזה דרך צריכה להיות מאוד עיונה, מאוד תמימה ונכונה, מודעת לסכנות, מחויבת לרבי ומורי שקיבלתי ממנו, שאסור להיכנס לחורבה וזה, ואף על פי כן הוא מתוך כך, ודווקא בזכות זה, מה שאמרתי? עכשיו אני, שאמרתי לך על הפתח. עכשיו יצאת מהפתח, נכנסת בשלום כמו רבך רבי עקיבא, מה שאמרתי? שמעתי, שמעת טוב. לא כמו שאמרנו מקודם, שמעת, אבל בוא, זה שלוש פעמים, זה כל פעם, תלך לבית כנסת, תהיה יותר. שמעת, וזה נכון ששמעת, זה שלוש פעמים, וגם כשאתה הולך לבית כנסת ואומר, זה אותם שלוש פעמים של היונה. והגעגועים קיימים, ולא רק זה, אלא גם הקדוש ברוך הוא אומר, מה לא לאב? עכשיו אני מבין דבר שמכנסים אותו בביתו, הוא מחפש את הבית שלו. בית כנסת זה רק אבן דרך, הוא מחפש את הבית, זה חורבן מחורבות ירושלים. ולכן אליהו בעצם מנחה את רבי יוסי. כמו שאומרים אגדה, בדרך כלל לא אומרים ככה, עושים שיעור. לימוד אגדה, הוא מנחה את הפרעה, חבורה, מתחיל שעוד שאלות. פה הוא מנחה את רבי יוסי איך להגיע, להגיד שזה היה בסך הדם. שהוא לא נכנס לחורבה. הוא היה מהלך בדרך, הוא נקלע לחורבה, פתאום הוא שמע קול, הוא חיפש את הקול, ופתאום זה נמצא שם. וגם אנחנו עשויים להימצא בחורבנות כאלה או אחרת. ועם מידת הסכנה, ועם מידת החלופות, ורוב רובנו נהיה עשויים לסור מרע ולעשה טוב, לסור מרע ועשה טוב, שכון ארץ ואין אמונה. יש לנו בר טוב, פעמיים כתוב אותי לסור מרע ועשה טוב, פעם אחת סיום שכון ארץ ואין אמונה, רק בקשר לנו בר טוב, אותו דבר. אחרי סור מרע ועשה טוב,
פתאום מהרה עצמו אתה יכול להצמיח איזשהו... והדילוג, והסתר דבר, ועוד אלוקים הסתר דבר. זה לא בטקסט של האמירה, זה בסאבטקסט, זה במתחת שם. רק כך ורק כך יהיה אפשר אנשים שהולכים בדרכו של רבי חסיד, להוציא מחורבותיו, לשמוע, לחפש את הבת קול, שהיא לא תשעד להם באוזן והם יחריבו את העולם, כי הם שומעים רק איך השלם הנמצא ואיך זה. נכנסים, שומרים על הפתח, ואם אליהו יתגלה להם, הם בעדינות ידעו להגיד, שרנו מהרע, עשינו מה טוב, אין חשד, לא יהיה מפולת, לא מזיקים, זה מזה, זה רק מקום של געגועים ונחמה, נהמה כזו, של יגולו רחמך על מידותיך. זה תפילה של רבי יוסי. זה לא נתפס, אותו בחסידותו רבי יוסי, מקום שיכול להחריב, אלא הוא רצה למצוא את השורשים שנמצאים את החורבה הזאת, אני מסיים רק ברבי יהודה חסיד, לחורבה הזאת, שגם כן באה לפני 250 שנה, באו האשכנזים, הואילו גם כן להצטרף למהלך וזה, לבנות בירושלים, ולא להם כסף, ככה פעם היה, שהאשכנזים לא היה כסף, אז הם החריבו להם את זה, כאילו לבוא בנו שלו. ואז תלמידי הגר"ל, זה כבר היה ממש מתסריט מכוחו, מכוח משיחי קצת. יש מזהים את החורבה הזאת, אבל חרבים יותר חסים. אפשר באמת לזהות, אבל לפחות ברמה המידתית זה לא... ואז תלמידי הגר"ל החיו את החורבה הזאת, באמת זה החזיק עד תש"ח, שהליגיון הערבי החריב גם את החורבה השנייה. נהיה החורבה סמל למקדשות. ואז מדינת ישראל, בצורה ממלכתית, בנתה איזה... כמו שאתם מכירים עכשיו, בכנסת החורבה שנמצא שם, גם תלמידי הגר"א עדיין שם. נמצאים בעמיית בית כנסת, בהפעלת בית הכנסת. גם באופן אישי, היה... כשיצאנו לנישואים, אז לא היה הצעות כאלה דרמטיות. היה אב מסוים, בינו לבינה, אולי למשפחות ומדברים. אז היה לנו חורבן ראשון, אז לקחנו לשם, ושם יצאנו את הנישואים, ופתאום... דברים אישיים יותר של פתאום מתוך החורבה הזאת משמח חתן וכלה כאילו בנה חורבן לחורבה משנה. שהשמחה הזאת זה לא חורבה שהיא מחריבה, זה של מי שמשמח חתן וכלה והוא זוכה לשמח, לא רק להיות בשטח. אז א' הוא שומע קולות, כתוב שאני שומע קול צפון, צריך לשמוע את הקולות, לא רק חתן כלה, קיבלו את המצווה, מה תהיה קרובות, תודה כל המחויבות, מצווה. יש קולות שם. מה אני שומע? קול, זה שמחה, זה פתאום שכינה ששומע שכינה בנך. וגם הוא בנה קול. זה ככה בנו קומה. אז זה. מה הוא? הרב סיפקו. אז הדברים הם... נכון. כן. הוא היה מעביר לנו, כשהיינו נוסעים לשבת ירושלים, הרבה שנים הוא היה מעביר עכשיו. רב שמחה בן? כן, שנזכה ללמוד אגדות ולהתפלל תפילות שיביאו לשמחת חתן וכלה לקדוש ברוך הוא בכנסת ישראל ולהחזיר שכינת ארצנו. זה, חיווי וכל זה. זה.